השנה היא 1972, עולה לבמה זמר תימני צעיר ושמו שרעבי בועז. שר, קיבל באמת שיר שהוא עצמו הלחין למילותיו של דודו ברק, והוא עולה עדיין כמובן נרעש ונרגש מגודל המעמד שאז ייחסו 100% רייטינג מחלם לפסטיבל הזמר והפזמון שהיה תמיד ביום העצמאות, זאת אומרת למחרת ערב יום העצמאות, כולם מסתכלים ושומעים ברדיו ורואים בטלוויזיה. ואז הוא עולה לשיר את השיר, הוא מתחיל בטעות לשיר את הבית האחרון. הוא מתחיל לשיר בערוב יומך, פתאום אופו סליחה, מההתחלה. הוא מתחיל לשיר את מההתחלה, הטעות הזו לא הפריעה לו לזכות במקום השני באותו פסטיבל זמר ופזמון. היינו שרים את השיר היפה הזה, שכמו שאמרתי, את מילותיו כתב דודו ברק, הלחין בועז שרעבי עצמו. השיר נקרא חייך וחיי. באמת הייתי שר איתכם, אתם הייתם שרים נהדר, אולי אני הייתי רק מקלקל, אני לא יודע, אבל יש כאן כאלה שישירו את זה הרבה יותר טוב ממני. גבירותיי ורבותיי, חבורת הזמר שלכם, קולות זמרים.